את פסוק י"ד. זה אברהם ושרה זקנים. באים בימים. חדל להיות לשרה אורח כנשים. ותצחק שרה בקרבה למור, אחרי בלותי הייתה לי עדונה ואדוני זקן. איגן הם קיבלו בשורה שיוולד להם בן, ולכן באה עכשיו התורה ואומרת, זה לא סיפור פשוט הדבר הזה של אברהם ושרה יהיה בן, שהרי אברהם ושרה זקנים, וכידוע שלפי הטבע זקנים לא יכולים להוליד, ובכלל שרה היא במצב של אישה שכבר היא לא פוריה. חדל להיות לשרה אורח כנשים. כל זה רש"י רוצה להסביר. חדל להיות, פסק ממנה. מה זה בעברית? חדל להיות, חדל הכוונה פסק ממנה. אין כבר. מה אין לה כבר? אז הרב פה נותן שיעור בביולוגיה. בביולוגיה נשית. מזל שיש פה רופא נשים. בוא נראה אם הוא מאשר או לא מאשר. אני מאמין שהרב, כשהוא כתב את הדברים האלה, הוא כבר התייעץ עם רופא. כן, מן הסתם. אומר הרב בביור, יש באמת דברים פה, מדע ביולוגי. חדל להיות, אישה בגיל הפוריות עוברת תהליך חודשי המיועד לפריון. פעם בחודש משתחררת בסיס מן השחלה. ועוברת דרך החצוצרה אל הרחם. שם היא ממתינה זמן קצר להפריה על ידי זרע הזכר. במקביל מתעבה רירית הרחם ומתכוננת לקליטת הריון. במידה והביצית תופרה, תידבק הביצית לדופן הרחם ויחל תהליך הריון. אם הביצית לא הופרטה, מפרישה הרחם את הרירית המעובה ופולטת אותה מן הגוף. הפרשה זו נקראת דם נידות. בסביבות גיל 50 השחלות מפסיקות לתפקד והמחזור החודשי הנ"ל מפסיק. גיל זה נקרא גיל הבלוט. מכאן ואילך האישה אינה יכולה להראות. יש אישור? 100%. יש אישור 100%. הוא היה מייצור. יש אישור 100%. היינו בפקולטה עכשיו למדיצינה, רבותיי. מה? כל הפרטים האלה, איך הוא למד, לא, כל הפרטים האלה, לא, כל הפרטים האלה, טוב, בסדר, הולכים לרופא, שואלים, זה פשוט מאוד. הפסוק מציין, עכשיו כל זה בשביל מה, אנחנו הרי לא באנו ללמוד היום רפואה, אלא כל זה כדי להסביר לנו מה קרה עם שרה. הפסוק מציין ששרה אימנו היא אישה זקנה וכבר פסק ממנה המזור החודשי, זאת אומרת שאין יותר פוריות. עכשיו למה קוראים לזה אורח כנשים? זו שאלה מעניינת, למה קוראים לזה אורח כנשים? זה ביטוי יפה להגיד שהיא כבר לא כמו כל אישה נידה פעם בחודש וכו'. למה? אז הוא מסביר את הביטוי, כל דבר בעברית מדויק, צריך לקרוא למה, למה קוראים לזה אורח. אורח אינו דרך. בעברית המילה אורח פירושה דרך. כמו עובר אורח. מה זה עובר אורח? אדם שבא מן הדרך. אורחות הכלכלות מופיע בשירת דבורה, שבזמן השופטים האויבים שלנו היו עושים הרבה צרות בדרכים. אורח נשים, נכון? אורחות צדיקים, יפה מאוד, צודק.
אז מה זה אורח נשים? היינו דרך נשים, עניין הרגיל אצל נשים, והוא בא והולך באופן קבוע. גם רחל אמנו מכנה את המזור החודשי דרך נשים. אתם זוכים? כשלבן רדף אחרי יעקב והוא התחיל לחפש את הטרפים שלו, אז רחל שישבה על איזה קר ושם מתחת היו הטרפים, היא אמרה לאבי, אני לא יכולה לקום. למה? כי יש לה דרך נשים. זה אותו דבר, הכוונה כל זה, זה דרך הרגילה לאישה. דרך הרגילה לאישה, מהי דרך הרגילה לאישה? אז זה כבר לשרה ממנו, אם אין ביולוגית היא לא יכולה ללד. זה כל זה כדי להסביר לנו מה יהיה הנס. כן אליהו? אבל בפסוק חץ, כאילו הרשי הפסוק חץ, הוא אומר שחזר אורך אנשים ובגלל זה לא הביא לחם. אז איך היא לא מודע לזה? למרות שהם לא, הם לא מביאים לחם בגלל הם מודעים לזה שזה קרה. כן, אני מבין שאתה פה, זה לא פסוק חץ. זה לא פסוק חץ. הרשי הפסוק חץ. והיא החמה, ולכם לא הביא לפי שפרסה שרה נידה, שחזר לה אורח כנשים, אותו היום. אבל הקושי, יש פה קושייה שהיא מודע לזה שיש לה אורח כנשים, ואז לא מביא את הלחם, אבל פה כאילו שלא ידעת. היא צוחקת, כאילו, איך זה יכול להיות? חודשיים, שלושה, כדי להכין את הרירית ברשות הדיבור לרופא. קודם כל, מה אומר הרופא? מה אומר הרופא? שגם אם חזר, זה עוד לא אומר שחזרה הפוריות. צריך עוד חודשיים, שלושה. אוקיי, בסדר. זה להכין את הרירית. נכון, היא הייתה צריכה להתפלא מזה, אתה אומר. נכון. וריה הייתה צריכה להתפלא מזה. כן, כן, אבל התורה לא מתכוונת עכשיו לדבר באופן כרונולוגי. היא לא באה להגיד עכשיו, כן, אליהו שואל שאלה טובה, הוא אומר, ברש"י על פסוק ח', כבר רש"י אומר לנו. אבל רש"י, זה לא כתוב בפסוק, רש"י אומר לנו מה קרה באותו יום. באותו יום, למה הוא לא הביא לחם? אבל זה קרה באמת אחרי מה שכתוב פה. אתה מבין? זה לא, זה לכאורה לא לפי הסדר, זה כן לפי הסדר. רק רש"י הקדים שמה להסביר למה בסוף אברהם לא הביא את הלחם, כי היא פרסה נידה ואז היא טימאה את הפת. אבל מתי זה באמת קרה? וכשיו. בסדר? יופי. מה? זה אחרי שאכלו או לפני שאכלו כזה? מה? מה שעכשיו השיחה עם בינם המלאכים עם אברהם הם אכלו ואחר כך הוא אומר איפה היא שכה באוהל ואז הוא אומר בעוד שנה יהיה לכם בן. נו. זאת אומרת שאחרי שאכלו אז יש את הכל לא אכלו בן. אז לכאורה, אז זאת אומרת שלכאורה הקושיה נשארה. לא בהכרח, אני לא אומר את זה. אני אומר כמו הרופא. זאת אומרת שזה לא בגלל שחד פעמי זה חזר לה, שבאופנומט... היא ידעה שאז חזרה לה בפוריות. דרך מקרה כביכול, ולא בהכרח... כן, לא מקרה ולא זה. צריך לתרץ את זה בצורה כזאת. כן, עכשיו צריך לתרץ את זה בצורה כזאת. אם הוא מתייחס לקושיה שהוא גורם. כי הוא מביא שלא מביא עם לחם למה, הוא מביא את הסיבה שחזרו לה... המחזור. חזר המחזור, כביכול. אישה... אבל הוא לא מקשיק כביכול על עצמו, והוא לא מתערץ. אנחנו צריכים לחפש. אישה שמקבלת וסת, זה לא אומר שהיא פוריה. נכון, זה מה ש... אני מסכים, אבל... גם הדוקטור, גם הוא מסכים. כן, מסכים, נכון, אתה צודק, אתה צודק. ברור. כן, גם בהלכה, אגב, זה דבר כזה. ויירה, ויירה. גם זקנה יכולה להיות נידה, בהלכה. זקנה יכולה להיות נידה, וזה לא אומר שהיא יכולה ללדת. אבל היא יכולה להיות נידה. כן. כן, אם אני זוכר, בפרשת חיי שרה,
רש"י מסביר מה זה בא בימים לאברהם. למה לא מסביר פה? זה הפעם הראשונה. מה הוא מסביר שם? באים בימים. לא, אני שואל מה הוא מסביר שם בחיי שרה. שכל יום לא זוכר. הוא מסביר שם שכל יום יש לו את החשיבות שתביא רב קשה פרשת חיי שרה פה עם ראשי, נראה אם זה באמת מה שהוא אומר. אני לא זוכר. לא, יש חומש בראשית פה מאחורה. אני לא זוכר שמה שהוא אומר. שמה נדמה לי שהוא מביא רק את הדרש, אם אני לא זוכר טוב. הנה, יש לי, יש לי, יש לי, יש לי, רבותה, יש לי, יש לי. יש לי, יש לי. תחילה זה נידע, זאת אומרת זה אברהם זקן בא בימים. אני לא רואה שם להסביר פה את זה. לא מסביר? לא. באמת אני לא זכרתי שזה, לא. לא. זאת אומרת אין שאלה. אין פה רש"י. כן, זאת אומרת אין שאלה. לא. בא בימים זה זקנים. הנה גם כתוב שם. ואברהם זקן בא בימים. נכון שיש על זה דרש, מה שהזכרתם זה הדרש, אבל רש"י לא מבין, לא מסביר את זה, לא פה ולא שם. הפסוק הזה הוא יוצא דופן לעומת כל הפסוקים שראינו עד עכשיו. עד עכשיו למדנו מה שאברהם אמר, מה שהמלאכים אמרו. פה זה משהו סוגריים אובייקטיבי. פה יש מצב, הם מסכנים. נכון. אז אולי זה מטרף. כן. זאת אומרת, אני חושב ככה, בכיוון של יהודה. זאת אומרת, אומרים לנו, תשמע, תדע לך שבזמן שהמלאכים מתארחים אצל אברהם ושרה, הם זקנים, באים בימים, חדל להיות לשרה אורך כנשים. זה מעניין שזה דווקא כתוב פה. זה דבר מעניין. אני חושב שזה כתוב פה בגלל פסוק י' ב'. כן. בגלל הבשורה. בגלל הבשורה. זאת אומרת, אני גם, אני מסכים איתך, משה, שלכאורה רש"י עורך קושייה בפסוק ח', אלא אם כן אנחנו אומרים שבאמת זה לא מסודר. זאת אומרת, לא שזה לא מסודר. התורה, היא הייתה יכולה לכתוב את הפסוק הזה בתחילת הפרשה, לפני שהמלאכים מגיעים. אבל זה פחות תוקף לגבי הרגע. אבל זה פחות תוקף בגלל שהיא רוצה להסמיך את הפסוק הזה לפסוק י' ב'. זאת אומרת, הפסוק הזה, קח אותו, שים אותו בתחילת הפרשה. אחר כך המלאכים באו, התארחו, ואז באמת התברך ששרה פרסה נידה, ואז ותצחק שרה בקרבה. אבל רוצים להראות שמה גרם לצחוק של שרה, זאת העובדה שהם זקנים באים בימים ככה אני חושב. נכון. אוקיי, נעבור ל-י"ב. ותצחק שרה בקרבה, אומר רש"י, מסתכלת במאה ואמרה, אפשר הקרביים הללו טעונים ולד? השדיים הללו שצמקו מושכים חלב? כלומר, זה המדרש תנחומה. מה זה בקרבה? ותצחק שרה בקרבה. איך אתם מבינים את המילה בקרבה? בתוכה. אז היא צחקה בפנים. בפנים. נכון? אופי. עכשיו בוא נסתכל מה אומר רש"י. בקרבה, מסתכלת במראה ואמרה. מה קרה? מה קרה? אני בהתחלה הבנתי כמוכם. ותצחק שרה בקרבה, הכוונה צחקה בתוכה. כלומר, אף אחד לא ראה אותה צוחקת, נכון? אף אחד לא ראה שהיא צחקה, איפה היא צחקה? בפנים. היא שומעת את הבשורה של המלאך,
היא אומרת בפנים, זה באמת מה זה, זה זה הזוי. כן, יפה, בין ההתאמה, בין ההתאמה, בין הגוף לבין הבשורה. למרות שאונקלוס אומר שחייכה, אונקלוס אומר חייכת. וחייכה, זה כן. אוקיי, אז זאת אומרת, רואים אותה. זה לא בפנים, זה לא פנימה. זאת אומרת, אתה שמח בפנים, אז אתה מחייך. זאת פה מתחילה השאלה הגדולה. פה מתחילה שאלה פרשנית גדולה. רש"י לא נשאר בפשט. לכאורה הפשט ותצחק שרה בקרבה, אם אתה תגיד על מישהו שהוא צחק בקרבו, הכוונה שהוא צחק מבפנים. זה לא מה שקרה. מה? זה לא מה שקרה. ותצחק שרה בקרבה. למה? יש דגש. בקרב שלה? בקרב שלה, לא של אברהם, היא לא צחקה בתוך קרבה, בתוך קרבו של אברהם. בקרבה בלי ה, בלי מתיק בה, בתוך. לא. כל פעם שאתה רוצה להגיד של מישהו. בקרבה בלי ה, דגש בה. אני חושב שאתה... דווקא הדגש בקרבה בקרבה בתוכה. לא, אני הבנתי מה אתה רוצה להגיד. אם היה כתוב בקרבה בלי ה, בלי המפיק בה, אז אתה יכול להבין שהיא צחקה במה שקרוב אליה. נכון, אבל זה בתוך עצמה, אבל לא שלה, במה שקרוב אליה, אבל לא שלה, בקרבה הכוונה. כל השאלה היא באמת עכשיו על המילה הזאת, מה הכוונה בקרבה. אז רש"י בא ואומר, לא, זה לא מה שחשבת, היא לא צריכה גם מבפנים. שאלה מעניינת, למה רש"י לא נשאר עם זה, אלא הוא אומר הכוונה שהיא צחקה על הבטן שלה בקרבה, היא הסתכלה, מסתכלת במאיה, הכוונה בקרביים, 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 ומה שיש בפנים. לא הבינה מה קורה. אז אומר הרב בביאור, על דרך הפשט ביאור המילה בקרבה ובתוכה בין נפשה, כמו כי יקום בקרבך נביא בתוכך ובתוכך, ותהיה המשמעות ששרה צחקה לעצמה במחשבה בלבד, רק במחשבה. רש"י אינו מפרש כן, ונראה כי הוכח לכך משום שנאמר ותצחק שרה בקרבה לאמו, משמע שלא שמרה מחשבה זו לעצמה, אלא אף ביטאה אותה באוזני אחרים. כן, זה מה שאתה אמרת יעקב, שלכאורה הצחוק שלה היה גם גלוי. והוכחה נוספת לדבר, שהרי להלן בפסוק ט"ו, מכחישה שרה את צחוקה, אך דבריה אינם מתקבלים, ויאמר לא כי צחקת. ואילו היה מדובר בצחוק פנימי בלבד, אי אפשר היה לגור בה על כך שאין אדם נידון על מחשבותיו בלבד. ואם כן, מוכרחים אנו לומר שאכן צחקה צחוק חיצוני. לא חכה רב, כי כתוב שהשם אמר לאברהם שהיו בי צחקה, אף אחד לא ראה אותה, רק חצי חלק מהספר אחר. יפה. אבל דברים שבלב אינם דברים, איך יכול להניש על דברים שבלב בלבד? זה התירוץ. לא, זה התירוץ. התירוץ, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא היה תופס את שרה על זה שהיא, כי מה היה, למה הקדוש ברוך הוא בא בטענות? זה נראה זלזול. אני בא לבשר לך בן... את לא מאמינה. אבל אם האדם, מתוך שהוא שומע בצורה כזאת מפתיעה, בתוך עצמו אומר, מה זה פה? זה מוסף. אז על זה אדם לא נתפס. זה מה שהרב אומר. למה זה חובד?
מה לא נתפס על מה? איסורי מחשבות ואסורי בשבת. בשבת, בן אדם שעשה איזה מעשה במחשבה תחילה, נענש. אותו מעשה בלי מחשבה תחילה, הוא לא נענש. מה, אתה לא שר זמירות בשבת? כן. אתה שר זמירות בשבת? כן, כתוב. מה? כתוב. תירורים מותרים. נכון. אבל גם סיפורים היו. למרות, אני רוצה להגיד לך שלמרות, שיש משהו נכון במה שאתה אומר. יש גם עניין של מחשבה. הגמרא מביאה שאדם נתפס גם על מחשבה. כן, יש מעשה באותו חסיד שם שעבר ליד הגדר, וזה, אתה גם לומד אביומי? לא. למדת, אוקיי. מכל מקום, לא, זה מה שלפחות התירוץ הפשוט. שאדם יש לו תגובה ספונטנית פנימית, על דבר שהוא מפתיע. מה, אתה יכול לקפוץ את הבן אדם על דבר כזה ולהגיד לו, מה אתה רוצה ממני? אני ככה. אני מגיב בהפתעה. אבל אם אתה כבר מבטיש, כמו לפעמים, אתה רואה דבר אצל בן אדם, ובאמת זה מפתיע אותך. רק אם אתה תתחיל, איך אומרים בתרפתית? ריקנת. אז על זה באים אליך בטענה. מה אתה מזלזל? אבל אם זה נשאר בפנים, לפעמים זה קורה לך. אתה רואה שאדם מתנהג בצורה קצת מוזרה, אתה זה, בפנים, שומר, לא מגלה. אז אין זלזול. אבל זה קשה מאוד לאדם להגיד, תימנע מזה. אבל כנראה שזה היה קשה, מכיוון שבסוף, איך קוראים ליצחק? יצחק. זה בגלל, או בגלל או בזכות, או שצחקה שקוראים לו יצחק. לא קוראים ליצחק יצחק בגלל ששרה צחקת את עוצר הוכחה? בבקשה. פרק י"ז, פסוק י"ז, זה קל לזכור, י"ז זו י"ז. פרק י"ז, פסוק, אין לכם? מי שיש לו שתי הפרשות באחד, יש לו. יופי, אני אקרא. ויפול אברהם על פניו, ויצחק. אגב, יעקב, תסתכל איך אונקולוס מתרגם שם, הנה, בבקשה, כך. תראה איך אונקולוס מתרגם שם. כי אתה שמת לב איך הוא מתרגם פה. וחייך, נכון? היא לשון חיוך. יפה. בוא נראה איך אונקולוס מתרגם פרק י"ז, פסוק י"ז. ויפול אברהם על פניו ויצחק, ונפל אברהם על אפוי וחדי. הוא לא מתרגם וחייך. מה זה וחדי? מה זה וחדי? שמח. אונקלוס לא תרגם אותה מילה באותה מילה. מפה אתם מבינים שאונקלוס זה לא רק תרגום. אם זה רק תרגום, אז תתרגם, זה אותה מילה. למה פה ויפול אברהם על פניו ויצחק, הוא אומר וחדי, כלומר הוא שמח, ואצל שרה אימנו הוא כתוב וחייך. אז זה סימן שזה היה בחינות שונות. עכשיו אני ממשיך, תתקדם הלאה, פסוק י"ט, בפרק י"ז, פסוק י"ט, מה קרה? אחי י"ז, י"ט, יפה, ויאמר אלוהים, אבל שרה אשתך יולדת לך בן וקראת את שמו יצחק, היא עוד לא צחקה, על מה יצחק? מה? מה יצחק? כן. למה יצחק? על שם, אני רשי, על שם הצחוק. זה צחוק שמי. מה? של אברהם. כן. אני אמרתי, פסוק י"ז, ויפול אברהם על פניו ויצחק. וגרת את שמו יצחק על שם הצחוק. ויש אומרים שיצחק זה דרשה, יוד, עשרה ניסיונות. צדיק שנה של שרה, חטא ימים של אימול, קוף שנה של אברהם, שאנחנו לא, זה יש לך בשם יצחק, יש לך רמז לכל מה שקורה עם יצחק. כל החיים של יצחק בשם של יצחק. מה זה יוד?
מה? עשרה ניסיונות. שהניסיון האחרון זה עקדת יצחק. כל החיים של יצחק בשם של יצחק. הלוואי, כל אחד ימצא את כל החיים שלו בשם שלו, יהיה מצוין. יש גם פירוש אחר בפסוק בפרק כפלה. מה, בפרק? פרק כפלה, זה מפורש בפסוק. כל השומע יצחק, כולם חמים על הבשורה הזאת של יצחק, כי ישמחו עליו. כן, מכל מקום, רבותיי, אנחנו עכשיו בשאלה הזאת. מה קורה אם שרה, ואילו היה מדובר בצחוק פנימי בלבד, אי אפשר היה לגור בה על כך שאין אדם נידון על מחשבותה בלבד, ואם כן מוכרחים לנו לומר שאכן צחקה צחוק חיצוני. לפי זה די היה לומר ותצחק שרה לאמור. למה בקרבה? ומהו בקרבה? על כוחך מילה זו אינה כפשוטה ונכתבה ל... רשא. עכשיו הרב הסביר לנו למה רשי לא נשאר עם הפשט. למה רשי החליט שצריכים להסביר את המילה בקרבה, כי היא מיותרת בפסוק. באותו רגע שכתוב ותצחק שרה למור, אתה יודע שהיא כבר אמרה, היא כבר גילתה. אז למה בקרבה? לכן באה הדרשה שלה תנחום. לפי הדרשה בקרבה היא לשון קרביים ואיברים פנימיים, כמו הקרב והקרעיים. כתוב בקורבנות שצריכים לנקות, כשהם מקריבים קורבן צריכים לנקות את הקרב ואת הקרעיים. אליהם פונה שרה בדבריה ותמאה, אפשר איברים זקנים אלה יוכלו להרות ולזון את הוולד? כי הרי שני תפקידים יש לאישה. דבר ראשון, החלק שיקבל את הוולד, את העובר, והחלק השני שיש באישה, שני הדברים האלה אין באיש. לא רחם ולא שדיים להעניק. כן? כדי שתוכל להעניק. אתם יודעים שככה חנה, ככה חנה שכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לבן. היא אמרה לו, איך בראת אותי ריבונו של עולם? אישה. יופי. אז בוא נראה מה נתת לי. נתת לי ראש? כן. נתת לי עיניים? כן. נתת לי ידיים? כן. נתת לי רגליים? כן. ומה נתת לי את איברים של אישה? בשביל מה? בשביל מה נתת לי את זה? זה טענה מאוד קשה. זה טענה מאוד חזקה. אמרה חנה, אתה לא באת שום דבר מיותר. שום דבר לא באת דבר מיותר. אין דבר כזה שבראת משהו מיותר. אז למה נתת לי כלים של אישה? אם זה לא כדי להביא בן לעולם? אמר לה הקדוש ברוך הוא. אין לי מה להגיד, בבקשה קחי בן. ואיזה בן? שמואל. לא פחות ולא יותר. איך גבר ישכנע את השם של יצא לו בן? איך גבר ישכנע את הקדוש ברוך הוא לתת לו בן? יש לו גם כלי כדי להוליד. זהו, צריך להגיד, וחוץ מזה לא, יש לו גם אצל אישה זה יותר באמת במובן הזה, אבל אצל איש אל תקרא בנייך אלא בונייך. אדם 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 שבא לעולם הוא בא עם תכונה אלוקית, תכונה אלוקית, נכון? הוא נברא בצלם אלוקים. מה זה צלם אלוקים? זה תכונה אלוקית. מה מאפיין את התכונה, מה מאפיין הבורא לעומת הנבראים? שהבורא אין סוף, אבל הנבראים יש להם סוף. כל אדם שנברא 120 שנה סוף. יש רק דרך להתגבר על הסוף, זה האין סוף.
זה שיש לאדם תולדות. זאת אומרת, כשאדם מוליד, הוא מגלה תכונה אלוקית של אין סוף. עוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור ועוד דור. ככה הוא בונה את המדרגה האינסופית. ככה הוא צריך לשכנע את הקדוש ברוך הוא. עכשיו נעבור ליון בקרבה. בביור כתבנו שרשי נטע, הכוונה יצא מדרך הפשט מסיבות שונות, הוא בחר לפרש כדרשה. לא אמר בקרבה כפשוטו, אלא בדרשה על פי התנחומה. אך הנה דרשה זו עוקרת המילה מפשוטה ומשנה את משמעותה לגמרי, ואין דרכו של רשי לעשות כן. כלומר, הרב אומר, יש לנו קצת בעיה. מה הבעיה? שאנחנו מכירים את הדרך הרגילה של רשי. מה הדרך הרגילה של רשי? פשט. הדרך הרגילה של רשי פשט. מה קרה כאן לרבנו שלמה יצחקי, שהוא עזב את הפשט כדי ללכת דווקא לדרש? אם רשי לא מוכרח לעשות את זה, הוא לא עושה את זה. כן, כי רשי בעצמו הקדים ואמר שהוא אינו בא אלא לפרש פשוטו של מקרא. אז כשאנחנו רואים שרשי בהרבה מקומות לא מפרש רק פשוטו של מקרא, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו מדוע רשי ראה לנכון לצאת מן הפשט. יכול להיות שזה הפשט. אז צריך לבדוק. אולי אפשר לומר כי רשי לא הביא את הדרשה כפרשנות מילולית. זאת אומרת שבעצם רשי הוא לא אמר, אתם יודעים שיש מקרים בפירוש של רשי שהוא כותב מדרש אגדה כדי להגיד לך יש ככה לפי פשוטו של מקרא, ולפעמים הוא כותב מדרש אגדה. זאת אומרת, הוא אומר לך פה זה מדרש. במקרה הזה הוא לא אמר מדרש אגדה. זאת אומרת, יש פשט, אומר רשי, אני לא מכחיש שיש פשט. הפשט בקרבה, הטבע בתוכה. אז למה אני מביא את המדרש? ואולי אפשר לומר כי רשי לא הביא את הדרשה כפרשנות מילולית, כי אני לא באתי אסביר פה את המילים. ואף הוא מפרש ותצחק שרה בקרבה שצחקה בתוכה לעצמה. ורק מן המילה לימור הוא חך לתת תוכן לאותו הצחוק. כלומר, בגלל שכתוב בפסוק לימור, אז הוא חייב להסביר שהצחוק הזה הוא היה מעבר לצחוק שהצחקה בפנים, ולזה נזקק לדרשה וכתב שנסתכלה במאה ואמרה. ומה שיקשנו איך גערו בשרה על מחשבותיה אינה קושיה, כי המלאכים אכן ידעו את מחשבותיה וידעו כי צחקה בסתר ליבה, אך היא סברה שישימוה בצחוק חיצוני ועל כן הכחישה. כלומר, מה שאחר כך כשהשם שואל למה צחקה שרה, אז היא חשבה שאני לא, מה זאת אומרת, צחקתי בפנים, אבל לא, זה לא שהתכוונתי לזלזל בדבר הזה. זה כדי לנסות ליישב את הפשט שהיא צחקה בקרבה, הכוונה ממש רק בפנים, ובכל זאת שואלים אותה על מחשבותיה. למה? כי מה, אתה שואל את הקדוש ברוך הוא למה הוא יודע את המחשבות? רבות מחשבות בלבי, שהקדוש ברוך הוא יודע את כולם. רש"י לא עקר את הפשט, אלא השתמש במדרש חז"ל כרובד נוסף על גבי הפשט וכסיבה לו. שרה צחקה לעצמה על כך שאיבריה הפנימיים צמקו ובלו. זאת אומרת, זה לא חייב שזה סותר, כן? זאת אומרת, המדרש הוא לא חייב לסתור את הפשט. היא צחקה בקרבה, ואתה יכול להגיד גם בקרבה, הכוונה בתוך עצמה, ואתה יכול גם להגיד
שהיא צחקה על קרבה, בקרבה, על קרבה. הבנתם? זאת אומרת, זה לא חייב. אז זה באמת, זה כדי לעשות שלום בין שתי הדרכים של רש"י. גם הדרך שרש"י רוצה להישאר עם הפשט, וגם העובדה שהוא הולך לדרש, נכון, שהוא צריך, שהוא לא בא לעשות את הדרש, זה חידוש שחשוב לדעת בפרשנות רש"י. אתה לא חייב לומר שהדרש הוא במקום הפשט. אתה יכול גם להבין שיש גם את הפשט וגם את הדרש, והם לא סותרים אחד את השני. זה בסדר, אתה יכול להבין את זה ככה. זה זה יותר מביא מה? יותר מביא את שניהם. הוא לא מביא את הפשט וישר את הדרש. כן? הוא מביא את הפשט ואחר כך מוסיף. ואז מה השאלה? וזז פה באה השאלה. בגלל זה פה התעוררה השאלה. כשרש"י מביא פה את הדרש, האם כוונתו לסתור את הפשט? או האם כוונתו להוסיף על הפשט? הפשט אתה ואני מבינים, אומר רש"י. בסדר? אתה ואני מבינים. אז למה אני לא נשאר רק בפשט? בסדר? אז באה השאלה הגדולה. אז אם באמת רש"י אומר הפשט נשאר, אני מסכים איתו, אז למה אני צריך להביא את הדרש? כי המילה מיותרת. יפה מאוד. בגלל שהמילה היא מיותרת. אז מכיוון שהמילה היא מיותרת, אז היא באה לרמוז לי שבנוסף לפשט יש פה איזה דרש, והדרש הוא יפה, כי הדרש הוא בא להגיד שאישה מתפלה שחלקים שבתוכה שאמורים לשמש להולדה כרגע לא מתפקדים אצלה, והנה פתאום יחזרו לתפקד. אז לכן רש"י אומר יש להוסיף את הדרש. גם בבת ימינו, כשאומרים אתה צוחק בי ואתה צוחק עליי, אז פה היא צחקה על הדברים האלה. אני גם מסביר למה ששאלו בהתחלה. זאת אומרת, למה רש"י לא נותן את התשובה לקושיה שהוא שאל? אז זו התשובה. חוץ מאורח כנשים, יש עוד דברים טבעיים שאם הם לא קיימים, הם לא יכולים לגרום שיהיה לידה. וכאן הוא רוצה להסביר בפירוש הזה, שזה טוב שיש לה אורח כנשים כרגע, שיש לה לידה, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. יש עוד דברים מסביב. יפה מאוד. חזק וברוך, שבת שלום. מה אתה חושב שאתה יגיד, תודה ביידי.